מירה? סליחה. סליחה, חשבתי ש... ישבתי וכנראה שקצת נרדמתי. מה השעה בכלל? 10:50. שיט. אני צריך כבר לחזור. אתה מחכה למירה? כן. מירה ממירה וסיבה? כן. אתה חבר שלה? לא בדיוק, היא נתנה לי את הכתובת שלה. והיא לא בבית? לא. שמענו שיצאתי, עוד שמעתי מתקלחים שמה. שיט, יאללה, את רואה מה זה? אם ההשתלמות בצלפין הייתה נגמרת ב-5 כמו שצריך, הייתי פה ב-6:30 והייתי תופס אותה, אבל דחפו לי כיתת תורנות במטבח הזולות. סליחה. לא נורא, פעם אחרת. אין פעם אחרת, אין. ב-20 לחודש היא נוסעת לנפאל. מירה, באמת? לא ידעתי. זה מה שהיא אמרה לי, שהיא נדלה את הכתובת שלה. שב-20 היא נוסעת. אש. אש הייתה בינינו, אש. אבל היא... היא הייתה יציאה של החבר שלי. בחורה מאוד פעלתנית, כמו שאומרים, אמירה הזאת. אני יודע. בשלוש דקות שהחבר שלי יצא מהאוטו לקנות סיגריות, היא נתנה לי לגעת לה במקומות שלא ידעתי שיש. אבל עם המזל שלי בדיוק. נהיה כוננות בקו והמיית ועצרו יציאות, ואני רואה שה-20 לחודש מתקרב, ואני תקוע למעלה בצפון, ו... מהשמיים נפל לי השתלמות משקי האבח הזה בצריפים, מהשמיים. אבל לא לקחתי בחשבון את התורנות מטבח. איזה מין דבר זה? באים להשתלמות של יום אחד, ועל זה דוחפים תורנות. אתה רוצה אולי להמתין לה אצלי? אבוד. אני צריך להגיע להר דוב עד 3 בבוקר, לשמוע אחרונה. זאת אומרת, באת רק לשכב איתה וזהו? איך אני אראה את הפרצוף בפלוגה? כמו אידיוט, סיפרתי לביטון שאני עוד בתול. ועכשיו כולם יודעים, ובטח כולם ערים לחכות לשמוע איך היה. יאללה, מה אני אעשה עכשיו? נו בוא, תיכנס אצלי. בעלי חוזר עוד שעה. בוא. בעלך לא צריך לחזור? וואה, כדאי שתתלבש. טוב, אז... מזל טוב. תודה. גם אני חושבת... קצת עצוב לי לחגוג ככה את היום הולדת שלי. לא היה לך נעים? נעים, אבל עצוב. טוב, חייל בתול ועקרת בית בפרברים. העצבות חיונית פה לנעימות, לא? חושב? אני יודע, זו הפנטזיה שלך, לא שלי. לא, כמעט שכחתי. כמה אני משלמת לך? זה בסדר, אחותך שילמה על הכל בהזמנה. סימה, עזובתי שתהיה בריאה. שלך? הלו. כן, המפקד. לא המפקד. אני עוד אצל האי, בארלוזורוב. מה גבעתיים? אבל סוכם שאית שעושה את האי בגבעתיים. לא המפקד. הישר המפקד. כן המפקד. אני צריך לעוף. לא עומד בזמנים. אז אתה באמת חייל. ברור, מה חשבת? לא רע בשביל שירות צבאי, מה? האמת, רציתי גלי צהל, אבל שם הכל עם פרוטקציה. אין להם התקפה, הם לא יודעים לשמור, הם לא קוראים לסל, והשופט בן זונה! מה זה פה? רפובליקת בננות?